מזמור ממתת למנצח לבני קורח מזמור. שמעו זאת כל העמים, האזינו כל יושבי חלד, גם בני אדם, גם בני איש, יחד עשיר ואביון. פי ידבר חוכמות, והגות ליבי תבונות. אתה למשל אוזני, אפתח בכינור חידתי. למה אירע במרע, עוון עקבי יסובני, הבוטחים על חילם, וברוב עושרם יתהללו. אך לא פדו יפדה איש, לא ייתן לאלוהים כופרו, ויקר פדיון נפשם, וחדל לעולם, וחי עוד לנצח, לא יראה השחד. כי יראה חכמים ימותו, יחד כסיל ובער יובדו, ועזבו לאחרים חילם. קרבם בתמו לעולם, משכנותם לדור ודור. קראו בשמותם עלי אדמות, ואדם ביקר בליילין, נמשל כבהמות נדמו. זה דרכם כסל למו, ואחריהם בפיהם ירצו סלע. כצון לשאול שתו מוות, ירעם וירדו בם ישרים לבוקר, וצורם לבלות שאול מזבול לו. אך אלוהים יפדה נפשי מיד שאול, כי ייקחני סלע. אל תירא כי יעשיר איש, כי ירבה כבוד ביתו, כי לא במותו ייקח הכל, לא ירד אחריו כבודו. כי נפשו בחייו יברך, ויודוך כי תטיב לך. תבוא עד דור אבותיו, עד נצח לא יראו אור. אדם ביקר ולא יבין, נמשל כבהמות נדמו.